טוב, אז הגענו בעצם לחלק האחרון בנושא שלנו, שזה התנועה הלאומית היוונית. אחרי בעצם שהמעצמות עזרו ליוונים וטורקיה נכנעת, היוונים מקבלים עצמאות, מקימים מדינה. אבל בואו נחזור טיפה אחורה. בשנת 1827 מתכנסת אספה הלאומית של היוונים, ובוחרים ביואניס קפרוזיסטריאס כמובן להיות מושל יוון, זאת אומרת ראש הממשלה של יוון, ולעמוד בראש המדינה. אבל כמו שאנחנו יודעים, יש את אנשי הסדר הישן, יש את אנשי האצולה שהיו להם זכויות יתר בעבר, והם רוצים לשמור על זכויות היתר שלהם, ולכן הם נאבקו בשלטון של יואניס קפרוזיסטריאס. יואניס קפרוזיסטריאס כמובן נאבק בהם בחזרה, אבל בסוף הוא נרצח. אחרי שיואניס קפרוזיסטריאס נרצח, מתכנסות המעצמות ואומרות אנחנו אחראיות על יוון, בזכותנו הם קיבלו את המדינה. אנחנו חייבים להחזיר את היציבות ליוון, אין ביוון הנהגה. והן אומרות שהדרך הכי טובה להחזיר את היציבות היא להמליך מלך על יוון. מה הבעיה? שנגיד והצרפתים היו אומרים בואו ניקח מישהו צרפתי ונשים אותו שיהיה מלך יוון. אז הבריטים היו אומרים להם למה שלא יהיה מלך בריטי, למה מלך צרפתי? ואז הרוסים היו אומרים, רגע, מה זאת אומרת? למה שיהיה מלך צרפתי או בריטי? שיהיה מלך רוסי. לכן הגיעו לפשרה והחליטו להמליך על יוון מלך גרמני, זאת אומרת לא ממדינת צרפת, רוסיה או בריטניה, המלך הזה נקרא אופון הראשון. על אופון הראשון היו כל מיני מגבלות ששמו המעצמות. למה? אמנם יוון קיבלה עצמאות והמרד היווני הסתיים, אבל עדיין מחצית מהאנשים ששייכים לעם היווני, ורבים מהשטחים שהיוונים שאפו להקים בהם את המדינה, לא היו שייכים ליוון. זאת אומרת, המאבק היווני לא נגמר, והמעצמות לא רצו שתתחדש המלחמה. לכן הם אמרו לאופון שאסור לו לקרוא לעצמו מלך היוונים, כלומר של כל היוונים, אלא מלך יוון, רק של השטח המצומצם שבו יוון קיבלה עצמאות. אופון הראשון אמנם לא היה יווני כי הוא בא מגרמניה, אבל הוא כן העריץ את התרבות היוונית והכיר אותה, ולכן הוא פועל כדי לשמור, לגבש ולחזק את התרבות ואת המדינה היוונית. הוא לוקח למשל מסגדים, בתי קברות, כל מיני מבנים שמזוהים עם הטורקים, והורס אותם. במקומם הוא בונה בסגנון היווני הקלאסי, זאת אומרת בסגנון של מבנים של יוון העתיקה. הוא קורא לרחובות על שם גיבורי המיתולוגיה היוונית, פילוסופים יוונים, דמויות היסטוריות יווניות. הוא עושה ליוון מטבע רשמי, והמטבע הזה נקרא על שם המטבע היווני העתיק, דרחמה. הוא מקים בתי ספר בהם ילמדו על ההיסטוריה של יוון, על המאבק היווני, וככה גם ילמדו את השפה היוונית, את הניב החדש, וכל היוונים יוכלו להרגיש אחידות ולשמור על ההישגים שלהם. הסיפור של אופון גם לא יש סוף עצוב, בגלל שאופון היה נוצרי קתולי, ולעומת זאת היוונים משתייכים לכנסייה היוונית אורתודוקסית, היה מאוד מאוד קשה ליוונים לקבל את השלטון של אופון הראשון, היו נגדו מרידות, ובסוף הוא נאלץ לברוח מיוון. כמו שאמרנו, המאבק לאיחוד יוון לא נגמר. מחצית מהאנשים ששייכים בעצם לעם היווני, ורבים מהשטחים שהיוונים שאפו להקים בהם מדינה, נותרו מחוץ ליוון. לכן במאה השנים הבאות ימשיכו מאבקים כנגד האימפריה העות'מאנית, כנגד הטורקים, בשביל לאחד את כל היוונים ביחד תחת מדינה אחת, כמו שהרעיון הגדול אומר. מפורסם במיוחד המאבק של היוונים בקריטים, למאבק הזה תרם גם אופון הראשון, למרות שגירשו אותו מיוון, והוא אפילו תרם בסתר למאבק כדי לא לסבך את היוונים ואת השלטון ביוון עצמה. זהו, עד כאן הנושא של התנועה הלאומית היוונית. עכשיו אנחנו צריכים לבדוק רק מה הגורמים שסייעו למאבק היווני להצליח, ומה הגורמים שעיכבו את המאבק היווני. שווה לנסות לעשות את התרגיל הזה לבד, אז קחו רגע, תעצרו את הסרטון, ותנסו להשלים לבד את הטבלה הבאה. יופי, כל הכבוד, אני בטוח שהצלחתם, אבל בכל מקרה. מה מסייע? מה שעוזר? מה מעכב? מה שמשעה, הורס, מקלקל המאבק היווני? אם אנחנו נגיד שהאימפריה העות'מאנית למשל הייתה בתהליך של התפוררות, הייתה בתקופה של חולשה, זו הזדמנות טובה מאוד לנצל את זה ולצאת למאבק נגדם, זאת אומרת זה גורם מסייע. עם זאת, זה שהמרד של אלכסנדר איפסילנטי נכשל משתי סיבות, אחד, הרוסים לא הצטרפו למרד, השני, העם לא הצטרף למרד, זה מעכב. אם ניקח את הפיללנים, זה שהם מעריצים את תרבות יוון, תורמים כספים, אפילו נלחמים לצדם של היוונים, ומלמדים את היוונים מה זה להיות יוונים, בהחלט תורם לגיבוש התרבות הלאומית ואפילו למאבק שלה. אבל זה שהיוונים בכלל צריכים שיבוא מישהו מאירופה וילמד אותם על התרבות היוונית, זה רק מראה כמה היוונים לא מגובשים תרבותית כעם, ולכן זה גורם מעכב שבכלל צריך ללמד אותם ולגבש את התרבות הלאומית.
אם אנחנו ניקח את עזרת המעצמות, בואו נזכר רגע, למה המעצמות עזרו? היוונים כמעט הפסידו במרד בגלל שמוחמד עלי פאשה החליט לעזור לטורקים. ברגע שעזרו המעצמות, היוונים ניצחו. זאת אומרת, עזרת המעצמות היא בהחלט גורם מסייע. לעומת זאת, זה שמוחמד עלי פאשה יצטרך לצד הטורקים וכמעט הביס את היוונים, זה בהחלט מעכב את המרד היווני עד כדי כך שהם כמעט הפסידו. ועכשיו בזמן שנשאר לנו, בואו נדבר קצת על הכנסייה. האם הכנסייה הייתה גורם מסייע או מעכב? היוונים שייכים לכנסייה שנקראת הכנסייה היוונית אורתודוקסית. בהיסטוריה של היוונים לכנסייה יש תפקיד מאוד חשוב, הם שמרו על השפה היוונית. חלק מהכמרים כן תמכו במאבק, אבל אלה בדרך כלל כמרים שהיו מהמעמד הנמוך. הכמרים מהמעמד הגבוה, זאת אומרת, העמדה הרשמית של הכנסייה היוונית אורתודוקסית, התנגדה למרד. למה? מרד זה אלימות, ואלימות מנוגדת לדת הנוצרית. דבר שני, הם פחדו שהמדינה שתקום תהיה חילונית. עם זאת, אפשר לומר שככל שהטורקים פגעו באנשי דת נוצרים, ככה התמיכה במרד גדלה. קצת סיפורי עם. למשל, סיפור הראשון מספר לנו על הבישופ גרגוריוס החמישי. הוא היה הבישופ של קונסטנטינופוליס. הטורקים פנו אליו בבקשה שהוא יעצור את המרד היווני בתור המנהיג הדתי של היוונים. גרגוריוס כמובן התנגד למרד וגינה אותו, ולכן גרגוריוס גם הטיל כללה על אלכסנדר איפסילנטי שהתחיל להניג את המרד. מה עשו הטורקים? הטורקים פשוט רצחו אותו בגלל שהמרד לא הפסיק. זו הייתה טעות, כי ברגע שהטורקים הרגו אותו, יותר יוונים הצטרפו למרד וכעסו על הטורקים. זאת אומרת, הכנסייה לא הייתה באמת גורם שסייע למרד היווני, אבל היוונים אחרי שהקימו את המדינה ניסו ליצור איזשהו מיתוס שהכנסייה כן תורמת למאבק היווני. למשל, יש אגדה שמספרת על אקריפוס חוליו, זאת אומרת בית ספר סודי שבו לימדו בסתר את השפה היוונית. למה זו רק אגדה? בגלל שמעולם לא היה איסור ללמוד את השפה היוונית, זאת אומרת לטורקים לא אכפת באיזו שפה העמים שתחתם, שבשליטתם, מדברים. עוד אגדה. אגדה מספרת על הבישופ גרמנוס השלישי מפטרס. כפי שניתן לראות בציור, גרמנוס בירך את הלוחמים והשביע אותם לחירות או מוות, סיסמת המרד היווני. לפי האגדה זה היה בתאריך 25 במרץ 1821, ועד היום היוונים חוגגים ביום הזה את יום העצמאות היווני. מה הבעיה? שכידוע המרד של אלכסנדר איפסילנטי פרץ בשישי במרץ, זאת אומרת הרבה קודם, ואפילו בפולופונז, במוריה, המרד התחיל ב-21 במרץ, זאת אומרת כמה ימים קודם. אז למה בחרו בתאריך הזה 25 במרץ כדי להיות יום העצמאות של יוון? הסיבה היא שביום הזה יש חג של הכנסייה היוונית אורתודוקסית. החג הזה מציין את בשורת המלאך גבריאל למרים הבתולה, אמא של ישו, ישוע המשיח, בה הוא אומר לה שהיא נושאת בבטן שלה בתוך הרחם את הילד ישו, שהוא יהיה המשיח, גואל העולם. זאת אומרת, מקבילים בין הלידה של ישו ללידה של העם היווני, ובין הגאולה של ישו לעולם לגאולה של העם היווני מהשלטון הטורקי. עד כאן הנושא של התנועה הלאומית היוונית, בהצלחה לכולם.